שלום, ברוכים הבאים למרפאת האמת, המקום שמקבל את כל אחד עם האמת שלו, מבלי שפיטה או ביקורת. שמי רות מנשה, מטפלת בתדרי הריפוי של התעברות מהדש וההתעברות מהדש, ומדריכה במודעות מודרנית למתחילים. אלה דברים מאוד היונים שמובילים אותנו להיים מאוזנים והרבה יותר שמחים. ואני אפרט עליהם בהמשך. אומרים שלכל בעיה יש פתרון, רק אנחנו לא תמיד רואים מהו. אני מוסיפה על זה שאנחנו לא תמיד רואים מהו הגורם להרבה מהבעיות שיש לנו. ופה אני מתכוונת להרדה, למתח ממושך. מה זה מתח? זה תגובה טבעית של הגוף לאיום אמיתי או דמיוני. יש עלייה של האדרנלין והקורטיסול בגוף, יש עלייה בדופק, בלחץ דם, בנשימות, וכל השרירים בגוף נכנסים למצב חירום כדי לעמוד במקום ולהילחם באיום או לברוח. זה דבר מאוד חיוני וטבעי ומציל חיים הרבה פעמים. הבעיה הוא זה כשהאיום כבר חולף והמתח ממשיך. או כשהאיום הוא דמיוני, אז גם המתח ממשיך. אז זה הופך להיות מתח ממושך, שזה נקרא הרדה. יש רשימה ארוכה מאוד של המחלות נפשיות וגם פיזיות שנגרמו על יד המתח הממושך או ההרדה הזה. 75% מהביקורים שלנו אצל הרופא המשפחה הם בגלל הסימפטומים של הרדה או של המחלות שנגרמו על יד זה. יש אפילו גם סוגים ספציפיים של סרטן שנגרמו על יד המתח. זה בגלל העלייה בקורטיסול בגוף. אבל יש דברים אפילו יותר גרוע מזה. המתח גורם לאנשים להיות אגרסיביים. אגרסיביות גורמת לאלימות. והכל זה בגלל שעדיין נשאר בגוף רמה גבוהה של האדרנלין. רואים את זה באלימות במשפחות, באלימות בבית הספר, בעבודה ועל הכבישים. על הכבישים זה נקרא road rage. אנשים נורמליים שמתנהגים נורמליים במשך היום, נכנסים לאוטו, נכנסים להרדה, עושים תגובות של אגרסיביות או של פחד או משהו לא טבעי, והתוצאה הוא תאונות וטבח על הכבישים. משהו שהיינו יכולים למנוע אם היינו מטפלים במתח הממושך הזה. ואיך מטפלים בבעיה הזאת? קודם צריכים להיות מודעים שיש בעיה. אחר כך מטפלים בו. בגלל שהגוף של בן אדם הוא לא רק פיזי, הוא גם אנרגטי. אז צריך גם טיפול אנרגטי לריפוי, כדי להוריד את רמות ההרדה שיש לנו היום. לכן
יש לנו את התדרים של הריפוי בהתעברות מהדש. בטח שמתם לב שבזמן ההרון יש עלייה בכל הדברים השלילים שקורה בעולם הזה. יש יותר אסונות טבע, יש יותר מלחמות, יש יותר אלימות בכל מקום, יש מהלות חדשות, ויש עלייה דרמטי באנשים הרעבים. אז זה בצד אחד. אבל בצד השני, יש גם עלייה בתדרים הטובים שקיבלנו כדי להביא ריפוי למצב הזה. פה אני מדברת על התדרים של הריפוי של ההתעברות מהדש. וההתעברות מהדש. אז מה זה ריפוי בהתעברות מהדש? זה השלב הבא בהתפתחות ובאבולוציה של הריפוי ושלנו כבני אדם. איך זה ככה? קודם התדרים מורידים מהגוף את החסימות האנרגטיות. ואחר זה הגוף יודע איך לרפא את עצמו. כי התדרים לא רק מכניסים אנרגיה לגוף. התדרים גם מכניסים אור לכל התאים בגוף. והאור הזה מעביר מידע לתאים על איך לעשות את הריפוי. כל היופי בטיפול, בריפוי, בהתעברות מהדש, הוא הפשטות שלו. אין שימוש במכשירים או תרופות, אין שימוש בסמלים או בתפילות, אין מגע בידיים על הגוף של הבן אדם, רק האנרגיה נוגע בבן אדם. לכן זה מתאים לאנשים מכל האמונות. גם לא צריכים לדעת מה הבעיה של הבן אדם. כי הרבה פעמים הבן אדם בעצמו לא יודע בדיוק מה הבעיה שלו, ולפעמים הוא גם לא רוצה לספר מה הבעיה שלו. האינטליגנציה האוניברסלית של התדרים של הריפוי וההתעברות מהדש יודעים על מה לטפל וכמה המטופל מסוגל לקבל בשלב הזה בחיים שלו. אנשים שואלים, למה עושים רק עד 3 טיפולים? הריפוי יכול לבוא מיד, או זה יכול להיות תהליך. לכן התדרים ממשיכים לעבוד על המטופל גם אחרי שהוא עוזב את הקליניקה. וגם איך שאנשים מקבלים מחלות ובעיות, זה בדרך כלל בתהליך. לכן הריפוי הוא גם תהליך. אנחנו לא מושכים את המטופל ליותר טיפולים ממה שהוא זקוק. וזה גם, אנחנו לא רוצים שיהיה תלות בין המטופל למטפל. המטופל גם לוקח חלק בריפוי של עצמו. אנשים גם שואלים, מה זה ההתעברות מהדש? זה ההיבור של המרידיאנים שלנו ושל הרשת האנרגטית שלנו עם הרשת האנרגטית של כדור הארץ ושל הקוסמוס. זה נותן לנו להתחבר למי שאנחנו באמת, אישיות של אור שנמצאים בגוף פיזי עם כל הבעיות של בני אדם. מה זה עושה? זה מוציא אותנו מהתחושות
שאנחנו תקועים בחיים. זה נותן לנו לראות את הייעוד שלנו בחיים. ונותן לנו את האומץ ללכת לפי מה שאנחנו רואים, שזה הדבר הנכון לעשות בחיים. את ההתעברות מהדש עושים רק פעם אחת בחיים. כי אם מתעברים, נשארים מחוברים. עד היום, מיליון אנשים עולמי עברו את ההתעברות מהדש. ו-70,000 אנשים לומדו את השיטה של הריפוי וההתעברות מהדש. 20% מהם הם רופאים ואחיות. אני בתור אחות מוסמכת גם אחת מהם. ובעבודה שלי בתור אחות, אני גם משתמשת בתדרי הריפוי וההתעברות מהדש. ואני אומרת כל יום, ברוך השם שיש לנו את הדבר הנפלא הזה. אז אם אתם מוכנים לנהל את החיים שלכם ולא מוכנים שהפחדים של החיים ינהל אתכם, הגעתם למקום הנכון. ואם אתם מוכנים להתהבר למי שאתם באמת, אנשים של אור, הגעתם למקום הנכון. ואם אתם רוצים להיות משותפים בשלב הבא בהתפתחות ובאבולוציה של בני אדם, הגעתם למקום הנכון. אני מבקשת סליחה אם יש לי טעויות בעברית, כי זה לא השפת האם שלי. ואם יש לכם שאלות, אתם יכולים לפנות לאתר שלי, ואני אשמח לתת תשובות. ושכולנו נהיה בריאים, שמחים, ושיהיה לנו בטיחות בכבישים, בשבילנו ובשביל כל הילדים שלנו. שלום.